פרק ד'. וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, נשאו את ראש בני קהת מתוך בני לוי למשפחותם לבית אבותם, מבין 30 שנה ומעלה ועד בין 50 שנה, כל בא לצבא לעשות מלאכה באוהל מועד. זאת עבודת בני קהת באוהל מועד, קודש הקודשים. ובא אהרון ובניו בנשוא המחנה, והורידו את פרוכת המסך, וכיסו בה את ארון העדות, ונתנו עליו כסוי עור תחש, ופרסו בגד כליל תכלת מלמעלה, ושמו בדב, ועל שולחן הפנים יפרסו בגד תכלת, ונתנו עליו את הקערות ואת הכפות ואת המנקיות, ואת כסות הנסך, ולחם התמיד עליו יהיה. ופרסו עליהם בגד תולעת שני, וכיסו אותו במכסה עור תחש, ושמו את בדיו. ולקחו בגד תכלת, וכיסו את מנורת המאור, ואת נרותיה, ואת מלכחיה, ואת מחתותיה, ואת כל כלי שמנה, אשר ישרתו לה בהם. ונתנו אותה ואת כל כליה אל מכסה עור תחש. ונתנו על המות, ועל מזבח הזהב, יפרסו בגד תכלת, וכיסו אותו במכסה עור תחש, ושמו את בדיו. ולקחו את כל כלי השרת, אשר ישרתו בם בקודש, ונתנו אל בגד תכלת, וכיסו אותם במכסה עור תחש, ונתנו על המות. ודשנו את המזבח ופרסו עליו בגד ארגמן, ונתנו עליו את כל כליו, אשר ישרתו עליו בהם, את המחתות, את המזלגות ואת היעים ואת המזרקות, כל כלי המזבח, ופרסו עליו כסוי עור תחש, ושמו בדיו. וכילה אהרון ובניו לכסות את הקודש, ואת כל כלי הקודש בנשוא המחנה, ואחרי כן יבואו בני קהת לשאת, ולא יגעו אל הקודש ומתו, אלה מסע בני קהת באוהל מועד. ופקודת אלעזר בן אהרון הכהן, שמן המאור וקטורת הסמים ומנחת התמיד ושמן המשחה, פקודת כל המשכן וכל אשר בו בקודש ובחיליו. וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, אל תכריתו את שבט משפחות הקהתי מתוך הלוויים, וזאת עשו להם וחיו ולא ימותו, בגשתם את קודש הקודשים, אהרון ובניו יבואו, ושמו אותם איש איש על עבודתו ועל מסעו, ולא יבואו לראות כבלע את הקודש ומתו. פרשת נשאו, ספר במדבר, פרק ד', פסוק כף א'. וידבר אדוני אל משה לאמור, נשאו את ראש בני גרשון גם הם לבית אבותם למשפחותם. מבין 30 שנה ומעלה עד בין 50 שנה תפקוד אותם. כל הבא לצבא צבא לעבוד עבודה באוהל מועד. זאת עבודת משפחות הגרשוני, לעבוד ולמסע. ונשאו את יריעות המשכן ואת אוהל מועד, מכסהו ומכסה התחש אשר עליו מלמעלה, ואת מסך פתח אוהל מועד, ואת קלעי החצר, ואת מסך פתח שער החצר, אשר על המשכן ועל המזבח סביב, ואת מטריהם, ואת כל כלי עבודתם, ואת כל אשר יעשה להם, ועבדו. על פי אהרון ובניו תהיה, כל עבודת בני הגרשוני, לכל מסעם ולכל עבודתם, ופקדתם עליהם במשמרת את כל מסעם. זאת עבודת משפחות בני הגרשוני באוהל מועד, ומשמרתם ביד איתמר בן אהרון הכהן. בני מררי למשפחותם לבית אבותם תפקוד אותם, מבין 30 שנה ומעלה, ועד בין 50 שנה תפקדם, כל הבא לצבא לעבוד את עבודת אוהל מועד. וזאת משמרת מסעם לכל עבודתם באוהל מועד. קרשי המשכן ובריחיו ועמודיו ואדניו, ועמודי החצר סביב, ואדניהם ותדותם ומטריהם, לכל כליהם ולכל עבודתם, ובשמות תפקדו את כלי משמרת מסעם. זאת עבודת משפחות בני מררי לכל עבודתם באוהל מועד,
ביד איתמר בן אהרון הכהן, ויפקוד משה ואהרון, ונשיאי העדה את בני הקהתי, למשפחותם ולבית אבותם, מבין 30 שנה ומעלה ועד בין 50 שנה, כל הבא לצבא, לעבודה באוהל מועד. ויהיו פקודיהם למשפחותם 2,750. אלה פקודי משפחות הקהתי, כל העובד באוהל מועד, אשר פקד משה ואהרון על פי אדוני ביד משה. ופקודי בני גרשון למשפחותם ולבית אבותם, מבין 30 שנה ומעלה ועד בין 50 שנה, כל הבא לצבא, לעבודה באוהל מועד. ויהיו פקודיהם למשפחותם לבית אבותם 2,630. אלה פקודי משפחות בני גרשון, כל העובד באוהל מועד אשר פקד משה ואהרון על פי אדוני. ופקודי משפחות בני מררי למשפחותם לבית אבותם, מבין 30 שנה ומעלה ועד בין 50 שנה, כל הבא לצבא, לעבודה באוהל מועד. ויהיו פקודיהם למשפחותם 3,200. אלה פקודי משפחות בני מררי, אשר פקד משה ואהרון על פי אדוני ביד משה. כל הפקודים אשר פקד משה ואהרון ונשיאי ישראל את הלוויים, למשפחותם ולבית אבותם, מבין 30 שנה ומעלה ועד בין 50 שנה, כל הבא לעבוד עבודת מסע באוהל מועד, ויהיו פקודיהם 8,580. על פי אדוני פקד אותם ביד משה, איש איש על עבודתו ועל מסעו ופקודיו אשר ציווה אדוני את משה.